מה? מזל טוב, אחי. די. די. שיאללה, בונה. כבר הרבה זמן אני סובר אותך, אה? גם. תגיד, האמנת אז בכיתה א' שככה נהיה בי"א אחי בבית הזה, בלי הורים, עם כל ה... או בואי זה. איך אמר ג'ון לנון? החיים זה מה שקורה לך בזמן שאתה עסוק בלתכנן תוכניות אחרות. מה, היא לא התקשרה? חכה, היום עוד רק התחיל. דיוות לא קמות ב-9 בבוקר.